אדוני, במקור תושב טהרן, הגיע מטהרן. כן. האם קיבלת הצעה לרגל עבור איראן? לא. עוד לא. עוד לא. אולי לא פתחת את המיילים עדיין. לא, אין לי מייל. אין לך מייל. יש לי רק וואטסאפ. והיית מרגל לטובת איראן? שום פנים ואופן. שום פנים, אבל התלבטת קצת. לא, אין סיכוי. אולי קצת. אולי בשביל 2 מיליון, 3 מיליון. פחות משלושה מיליון. אני יכול לתת להם מקסימום בריגול לפה החנות שלי, שיבואו הרבה לקנות את זה. זאת אומרת, זה גם קידום עצמי של החנות.